האם מותר לאכול בשנה הזו דגים בראש השנה? מה השאלה? ישנה מחלוקת גדולה בפוסקים, האם מותר בכלל לאכול דגים בראש השנה? מכיוון שבספר דניאל כתוב את המילה דג עם האות א' באמצע, שזה נראה כמו דאג, כמו דאגה, לכן יש כאלו שמחמירים שלא לאכול דגים בראש השנה. אמנם השנה הזאת זה שנה שחל בשבת, האם מותר לאכול דגים בשנה הזו שראש השנה חל בשבת? מרן הרב עובדיה, וכך גם פסק בנו, מרן הראשון לציון הרב יצחק יוסף, פסקו שבשנה שחל ראש השנה להיות בשבת, אפשר לאכול דגים לכתחילה, גם לאלו המחמירים, שלא לאכול דגים בשנה רגילה, בשנה הזאת בוודאי שיכולים לאכול, כך הביא גם כן כף החיים בסימן תפקוף פגימל, שאפשר לאכול דגים, רק מה אומר כף החיים? טוב שיאמר, כאשר הוא אוכל את הדגים, יהיה רצון מלפניך, השם אלוקינו, אלוקי אבותינו, שירבו זכויותינו כדגים. כמו שהדגים מתרבים, הם מתרבים בצורה מאוד מהירה ומאוד גדולה, כך בעזרת השם ירבו זכויותינו כדגים, שיהיה לנו זכויות שיעשו פירות ופרי פירות ועוד הרבה דברים טובים. אז נמצא על ההלכה שבשנה הזו, שראש השנה חל בשבת, לכולי עלמא אפשר לאכול דגים בשבת.